פרשת יתרו והמעמד הכי חשוב בכל התנ"ך כולו, עשרת הדיברות. לפי המדרש, כל אחד מעם ישראל לדורותיו נכח במעמד הזה. וואי, ידעתי שאתה מוכר לי, אתה לא זה שעמדת עם החולצה הירוקה ליד הנו, עם הסדלים התנ"כיות. לא עכשיו, מעמד שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל וקורית איתו ברית. כן, כן, ברית סיני, אני חותמים חוזה. עם ישראל מצידו מתחייב לקיים את החוקים שיינתנו, והשם מצידו נותן לו את מעמד עם הסגולה, עם שאמור להאיר לעולם ולהוביל את האנושות למקום טוב יותר. עשרה דיברות יאמרו על הר סיני ויהיו הבסיס לאותה ברית גורלית. אבל מה עובר על עם ישראל לקראת אותה פגישה? איך מתנהג בשר ודם לקראת פגישה עם האינסוף? האם זאת תשוקה ענקית להתגלות, או אולי פחד מהלא נודע? האם זה יהיה... אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. או אולי... אבא תרחם, אבא תרחם. אז בואו נציץ רגע בעשרת הדיברות, כי מתחבאת שם דרמה ענקית בדיוק סביב הנקודה הזו. כשקוראים את הפסוקים של תחילת עשרת הדיברות, אפשר לשמוע את השם מדבר ישירות אל העם, אשכרה בגוף ראשון. חד חד, מספיק הכל. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אבל פתאום, אחרי שתי הדיברות הראשונות, משהו משתנה. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. רגע, זה כבר לא השם אומר. זה לא תישא את שמי לשווא, אלא לא תישא את שם השם אלוקיך. זה נשמע שמישהו אחר אומר את זה בשמו, וכך זה ממשיך לאורך כל שאר הדיברות. אז חלק מהפרשנים באמת מצביעים על הנקודה הזו, שבין הדיבר השני לשאר הדיברות, כאל נקודה קריטית בסיפור, ולפי זה, בוא רגע נספר את הסיפור כולו. עם ישראל בהתחלה משתוקק להתגלות ישירה. תדליק לי את הנשמה, הם שרים. השם מזהיר אותם, חבר'ה, אתם משחקים פה באש. התגלות אלוקית זה לא משחק ילדים. אבל מה, מי שרוצה קדושה, אני אמנע ממנו. יאללה, זורן אתכם. אבל תיזהרו, קינדרלך, אה? תהיו בדרבלק תמידי. לוקחות בדיוק שתי דיברות של דיבור ישיר של השם, כדי שהעם יבין שהוא קצת קפץ מעל הפופיק. המעמד גדול עליהם. הם נעים לאחור, כמעט בורחים מרוב פחד. משה, הם אומרים לו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. כלומר, בוא תתווך בינינו לבין השם, אנחנו לא בנויים לזה. ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים. לפי חלק מהפרשנים, שאר שמונה הדיברות כבר נאמרות לעם, בתיווך של משה. היום, בהשפעת החסידות ובקרבה האינטימית שבין האדם המאמין לבוראו, אולי קצת קשה לנו להבין את הסכנה הכרוכה בקרבה לקודש. אבל ללא ספק, החוויה הדתית מורכבת באופן עמוק משני הניגודים האלה. מתח אדיר בין יראה לאהבה, בין הרצון של האדם לקרבה לקודש, אל מול הפחד וחוסר האונים האנושי מול האינסוף. מתח שמגיע לסיאו כאן, בתיאור של עם ישראל במעמד הר סיני. אבל מעמד הר סיני לא נגמר על איזה הר במצרים. עוד נראה איך הוא ממשיך במשכן, במקדש, ממשיך אל התורה שבעל פה, ובעצם מלווה כל יהודי ממש בחיי היום-יום שלו. לא סתם חז"ל אומרים שכולנו היינו שם. למעשה, במובן מסוים, אנחנו שם ממש עכשיו.